פרדס חנה כרכור 2029. עוד 5 שנים מהיום כבר נעמוד בפקק של 45 דקות לרכבת. מתחם תעסוקה ממש לא ייבנה ביישוב, תיכון עומרים עדיין יישאר כתוכנית, וחצי מהוואדי יהפוך למדרחוב מרוצף. כל זה לא ישתנה אם אנחנו לא נשנה. בוחרים בעתיד היום, בנבחרת איכותית של אנשים טובים שיצליחו יחד לעשות את השינוי. עורך דין אביעד סיני, חבר מועצה, כיהן כיושב ראש ועדת המכרזים ויושב ראש הוועדה לאיכות סביבה. אני מתחייב לפתח מתחמי תעסוקה, מסחר ותעשייה שיגדילו משמעותית את הכנסות המועצה. חברת הכנסת לשעבר יעל כהן פרן, ממובילות ארגוני הסביבה בישראל, יושב ראש משותפת של התנועה הירוקה. אני מתחייבת להקים פארקים של טבע עירוני, לנטוע עצים ולשמור על היישוב נקי וירוק. אלון מרחב, ראש מטה יש עתיד ביישוב, פעיל חברתי ושותף במאבקים ומיזמים קהילתיים. אני מתחייב לקדם תחבורה ציבורית מכל שכונה, לרכבת, לבתי הספר, אשר תוריד משמעותית את הלחץ בכבישים. איילת שוורץ, פעילה בתחום החינוך לילדים עם צרכים מיוחדים, פעילה במטה יש עתיד. אני מתחייבת לפתיחת תיכון חדש, לקידום בתי הספר הייחודיים ומציאת פתרונות כוללים לחינוך המיוחד. בוחרים בעתיד היום.